הזוהר הקדוש דף היום משיעור השקפה. אנחנו לומדים בעזרת השם בפרשת בלק עמודים נון ב' עד נון ד'. שיעור מספר 18. לאחר שרבי יהודה, רבי אלעזר ורבי אבא והחברים הלכו מהינוקה, הם באו לפני רבי שמעון וסיפרו לו את כל המעשה שקרה איתו. סיפר להם את המדרגה של אותו ינוקה. כיצד? אמר להם, גיבור בארץ יהיה זרעו, דור ישרים מבורך. אומר שרב אמנון הסבא היה גיבור בארץ, גיבור בתורה, גיבור על יצר הרע שלו. הוא גיבור בארץ ודאי. אורו עולה ונמשך בו המשכה מרובה. והמדרגה שלו אומר של הינוקה שדיבר, הילד, שדיבר דברי תורה כל כך עצומים, אומר זה נובע מהשליחות של אביו רב אמנון הסבא. והילד הזה שונה מילדים אחרים, שהדברים שלו מאירים לא רק בזמנו, אלא באופן נצחי. זה היה הסיכום של רבי שמעון על המדרגה שאליה צריך להגיע כשרוצים להגיע למדרגת הילד הזה. בעוד תקופה מן ג' מספר לנו קצת על בלעם, מי היה בלעם. אנחנו צריכים לדעת שכאשר מדובר על מדרגה בתורה, אז מדובר על מדרגה שיש בכל אחד מאיתנו. אין מדובר על מדרגה שנמצאת רק בעולמות העליונים, אלא מדובר על כל אחד ואחד מאיתנו. אז יש מדרגה שנקראת בלעם, ובלעם הזה נמצא באדם. מי זה בלעם הזה? כדי לספר על המדרגה הפנימית של כל אחד שנקראת בלעם, מספר לנו קצת על המעשה, ודרך המעשה אנחנו אמורים ללמוד מי זה בלעם שבתוכנו, שממנו צריך להיזהר. הוא שואל, מדוע בלק לא ניסה לפייס ולשחד את בלעם לפני שאמר לו מה הוא מבקש ממנו? הוא שלח אליו מלאכים ואמר לו, הנה עם יצא ממצרים ואתה עליך, לך ארה לי אותו. אומר לו, יש עם שיצא ממצרים, בוא תקלל אותו. אומר הזוהר, אומר רבי שמעון, היה לו מתחילה להתחבר עמו, לפייסו, לשחד אותו, אבל הוא משיב. מכאן עיקר, משיב רבי יוסי, מכאן עיקר שידע בלק רצונו של אותו רשע. זאת אומרת, כשאדם מעורר את בלעם שבתוכו, הוא לא צריך לפייס אותו כדי שיעשה רע. זה נקודה, זה כמו הילד הרע שנכנס לו בפנים, יצר הרע הזה רוצה לעשות רע. מה זה לעשות רע? לפעול נגד האמת. האמת היא להתחבר, להיות בקשר, לאהוב. אז מה, יש לנו צד בלב שרוצה לסנוע? שרוצה לפגוע באהבה? התשובה היא כן. כשמנסים לחבר אותו למשהו קדוש, אז זה קשה לו. תראו איך יש מתנגדים לעם ישראל בכל מקום, כי עם ישראל מציין את הקדושה, את הקשר המוכרח לאמת, לקדוש ברוך. אומר בלעם, לא צריך לעשות כלום, רק צריך להגיד לו, בוא נגד היהודים, הוא כבר בא. למה? מה קרה? מזה היהודים? ותשמע, יש עם שיצא ממצרים, והרי השור שלך הוא לא לתת להם לצאת ממצרים. לא הצלחת שם בשליחות, בוא לפחות תקלל אותם. אולי עוד אפשר לעשות משהו להזיק, כי בלעם היה אחד מהיועצים של פרעה. עוד דרך
כדי שעשית רע אחת, תבוא תפעל נגד האדם, נגד האמת. אנחנו רואים את זה הרבה בנבואות ירמיהו, שהרבה כעסו והלכו נגדו כל השליטים של הדור. למה? כי אמר את האמת. ואמר להם, תיכנו לבבל. הם היום השליטים בעולם. והם אמרו, לא, אנחנו נלך בכוח. ובגלל שאמר את הנבואות שלו, בגלל שמו אותו בבור ובכלא ורצו להרוג אותו, עד כדי שכל כך היה צר לירמיהו, שאמר, חבל שנולדתי. ומה הוא עשה סך הכל? אמר את האמת. הוא לא נלחם נגדם. הוא לא פגע בהם. רק אמר את האמת. ואנחנו רואים שהרבה מגדולי ישראל שאמרו את האמת, הלכו נגדם. למה? לא כי הם אמרו להם לעשות משהו. רק אמרו, תראו, זאת האמת. זאת דעתנו. אבל קשה ליצר הרע לשמוע שזאת האמת. הוא מרגיש שזה כמו ביקורת עליו. לכן, מה עוד עשה? הוא אומר, תראה מה אומר רבי יוסי. הוא אומר, ידע בלק רצונו של אותו רשע, שהוא רוצה תמיד להתכבד בדברים גדולים, ואין לו תשוקה אלא לעשות רעות. שני דברים. כל אחד יסתכל על עצמו, וידע שאלה טריגרים להפעיל אצלו את בלעם שבתוכו. הדבר הראשון, גאווה. רוצה להתכבד, בדברים גדולים. גאווה. יגידו לו כמה הוא גדול, אם זה דבר גדול, הוא הולך אליו. אז מה עשה אותו רשע בלק? בא ואמר לו כמה הוא גדול. ועוד דבר, אין לו תשוקה אלא לעשות רע. רואים את זה לפעמים בילדים, אבל מבוגרים מנסים קצת להסתיר את זה, שכאלה שגם לא מנסים להסתיר. לכן היה משבח אותו, כאילו כל ההנהגה בידו, למי שרוצה מברך, או מקלל ומתקיים. לכן אומר לו, אני יודע שכל מי שתברך יברח, כל מי שתאור יברח, כל מי שתקלל יקולל, מכניס בו גאווה. עוד דבר הבלק, שמדרגותיו של בלעם הן גבוהות מאוד, כנגד מדרגותיו של משה רבנו. זה לעומת זה עשה אלוקים. הוא עשה בתאומה בדיוק כנגד הקדושה. למה? כדי שהיא תאתגר את הקדושה. ואז, כשבאה תאומה לקדושה, כמו משקל חיצוני שנועד לאמן את השריר הפנימי, אז אם אדם בוחר להתאמן, הוא מאמן את השריר הפנימי. אם הוא לא בוחר להתאמן, אז המשקולת הזאת מכריעה אותו. אז לכן קרה בדיוק לבלעם, כי ידע שהוא צריך לפעול נגד משה. ידע בעלת הרשע שאם הוא יפעל נגד משה, שהוא המנהיג, אז הוא יפעל נגד כל העם. מה זה מפתורה? אומר, פתורה זה שם של שולחן. ששולחן, בארם נהריים קוראים לו פתורה. פתורה, פתורה זה שולחן. אז מה היו עושים בסתרה אחת? כשהיו רוצים לעורר את הצדדים הרעים, היו עורכים לפניהם שולחן במאכל ומשתה, ועושים כשפים ומקטרים לפני השולחן. ואז מתאספים שם כל רוחות הטומאה, ומודיעים להם מה שהם רוצים. מאיפה הוא למד לעשות ככה, מילה מרשה? מאיפה הם למדו? המחשבים והקוסמים לעשות כן. אומר, כמו שהקדוש ברוך הוא, עשה בבית המקדש, אז הם פועלים כקוף בפני אדם. כתוב, ועשית שולחן עצי שיטים. דהיינו, ממקום שפל. והם עושים את זה מדברים גבוהים, מגאווה הם עושים שולחן. היא גאוות התאווה שלהם. גאוות התאווה.
שהתאווה שלהם היא הדבר הכי חשוב. ושם כתוב ונתת על השולחן לכם פנים. וכבר למדנו שכל הכלים שבמשכן, המנורה הייתה מהירה לכל העולם. והשולחן היה מזין את כל העולם. וכן הלאה. והמזבח היה מחפר על כל חטאי העולם. ומזבח הזהב היה מביא רוחניות לעולם. אז גם הם עשו שולחן, כנגד אותו שולחן. שהסטרה הולך אחר הקדושה כקור בפני אדם כדי להטעות. וגם כי יודע ששם נמצא אור, אז עושה אותו דבר, מושך את האור ואז לוקח את זה לסטרה. הם לא רצו לקבל את בני ישמעאל ובני עשיו לא רצו לקבל את התורה. כתוב, השם בצאתך מסיר, בצאתך משדה אדום, ארץ רעשה וגומר. רצה הקדוש ברוך הוא לתת את התורה לישראל. הלך והזמין את בני עשיו, ולא קיבלוה. לא ברור המשפט הזה. רצה לתת תורה לישראל, הלך לבני עשיו. אתה רוצה לתת תורה לישראל, למי אתה צריך ללכת? לישראל. וכן? אבל אני צריך לאתגר אותם. אם אני רוצה לתת תורה לבני ישראל, אז אני צריך לאתגר את הצדדים ימין ושמאל כדי שיבואו לקו אמצע. והוא צריך להראות, ימין ושמאל לא רוצים. ואתה בקו אמצע כן רוצה. לכן השם מסיני בא וזרח מסיר לבו. הופיע מהר פרן. בקיצור, לא רצו לקבל את התורה, תורה זה קו אמצעי, הם לא מוכנים לוותר על מקומה, לא קליפת ימין ולא קליפת שמאל, לא בני ישמעאל ולא בני עשיו. ואז שואל שאלה שלא נענה עליה היום, אבל בהחלט נענה עליה בשיעור הבא. שואל, קודם מתנצל על השאלה, רבי יוסי ושואל, יש לשאול כי למדנו שאין חטא אם אדם מדקדק דיוקים בתורה ושואל שאלותיו להעיר הדברים. אוקיי, תשאל, מה אתה שואל? אומר, לא מתיישב לי כל כך המקרא הזה. אומר, כתוב שהקדוש ברוך הוא הלך לסעיר. כשהוא הלך לסעיר, לאיזה נביא שלהם הוא נתגלה? כשהלך לפרן, לאיזה נביא שלהם הוא התגלה? אז הוא אומר, לכאורה הייתה יכולה להיות תשובה. הוא הלך לכל העם, לכל בני עשיו ולכל בני ישמעאל, והתגלה עליהם. הוא אומר, לא יכול להיות. לא מצאנו זאת לעולם, חוץ מאשר לישראל. רק לישראל הוא מתגלה בצורה שלמה. אז מה הוא בכל זאת מהר פעם? מה, הכל יש לדעת? ולהסתכל בהרי שאלתי ולא שמעתי ואיני יודע. עונה לו רבי שמעון, ואת התשובה נראה בשיעור הבא, למי הוא התגלה שם? מה זאת אומרת שהוא הציע את התורה לבני עשיו? למה זה חשוב לנו לדעת? כי זה נוגע לכל אחד ואחד מאיתנו. כשהוא אומר שהקדוש ברוך הוא הגיע למקום הזה, זאת אומרת שמשהו בנו מתעורר מצד הימין שלנו, מצד השמאל, לבוא לקבל תורה והוא לא מקבל. איזה צדדים אנו לא מקבלים תורה? שלא ניתן שנחשוב שזו תורה. כי אנחנו לא מקבלים את התורה ומקבלים דעות אחרות. איפה מקבלים דעות אחרות ולא את התורה? ולמי מתגלה הקדוש ברוך הוא? אולי זה רק נקודות פרטיות שבנו. צריך לבדוק מהן. זה עד כאן היום, תודה רבה.